בשיעור הזה אנחנו הולכים להשתעשע קצת עם הרעיון של סטאק ולהציג רשימה של סרטים בווידג'ט שנקרא List Wheel Scroll View. זה כמו List View רגיל, רק שהוא נותן אפקט של גלגל וזה נראה ממש ממש יפה. אז נחלק את העבודה לשלושה חלקים. בחלק הראשון נגדיר את המחלקה Movie Item. כל Movie Item יכיל את שם הסרט, את הלינק לתמונה של הסרט ואת הרייטינג. בחלק השני נגדיר ווידג'ט חדש שייצג בעצם סרט, וזה די דומה למה שעשינו בשיעור הקודם. בחלק השלישי נשתמש בשתי האלמנטים האלו ונציג את כולם בווידג'ט List Wheel Scroll View. אז נתחיל. לחלק הראשון נוסיף מודל, זה קובץ דארט, נקרא לו Movie Item, וזה יהיה קלאס Movie Item. לכל Movie Item יהיה את שם הסרט, Image URL, ואת הרייטינג שיהיה דאבל. נוסיף קונסטרקטור, Movie Item, הקונסטרקטור יתחיל את שם הסרט, את ה-Image URL ואת הרייטינג. אוקיי, אז סיימנו עם החלק הראשון. בחלק השני אמרנו שנגדיר ווידג'ט שמייצג מובי. אז ניגש לתיקייה ליב ונוסיף כאן תיקייה חדשה, נקרא לה Views. ובתוך Views נוסיף את הווידג'ט החדש שלנו. אז נגדיר כאן דארט פייל, נקרא לו פשוט מובי, וזה יהיה stateless widget. ניתן import ממטריאל. אוקיי, עכשיו כל movie widget יכיל בתוכו movie item שאותו בעצם הוא מייצג ומרנדר. אז נגדיר כאן final movie item ונקרא לו movie item. למה הוא final? מכיוון שהוא לא משתנה לכל אורך הרינדור. כשאנחנו מייצרים movie widget חדש אנחנו נותנים לו מופע של movie item והוא לא משתנה לכל אורך הזמן, ואנחנו גם רואים כאן הערה. הערה הזאת אומרת The final variable movie item must be initialized. זה נכון, כשאנחנו מגדירים משתנה שהוא final אנחנו חייבים להתחיל אותו. אז בואו נתחיל אותו בקונסטרקטור. נבנה קונסטרקטור של movie שמקבל מופע של movie item. עכשיו הכל בסדר, כל מה שנשאר לנו זה רק לממש את הפונקציה build. ומכיוון שהמובי ווידג'ט אמור לייצג סרט, אנחנו כבר זוכרים את העבודה מהשיעור הקודם. אבל רק לצורך התרגול, נממש את זה שוב פעם. אז נחזיר קונטיינר, שהרוחב שלו יהיה 340, הגובה יהיה 150, נקודה פסיק כמובן, ורק לצורך הבדיקה, נגדיר גם צבע רקע, שיהיה כחול. אוקיי, לקונטיינר הזה יש child, שהוא יהיה stack, ולסטאק, כמו שאנחנו זוכרים, יש children. הילד הראשון יהיה image network, כשה-URL של התמונה יהיה בעצם ה-URL של ה-movie. אז כאן נרשום movie item.image.url, ואני רוצה להקפיא רגע את החלק השני, כי כבר יש מה לראות בו, ובואו נממש לרגע את החלק השלישי ונחזור לווידג'ט הזה. אז נגדיר כאן מסע חדש תחת screens, זה יהיה movie list page, movie list page יהיה stateful widget, movie list page, import ממטריאל, מעולה. ועכשיו אנחנו צריכים להגדיר את רשימת הסרטים שלנו. זה אמור להיות משהו כמו var items שווה, וכאן נגדיר את רשימת הסרטים. כל סרט יהיה מופע של movie item שמקבל בקונסטרקטור את שם הסרט, את ה-URL של הסרט, image URL, ואת הרייטינג לדוגמה 3. אז עכשיו אני אדביק רשימה של סרטים שהכנתי כבר מראש. מעולה. עכשיו בפונקציה build, במקום להחזיר קונטיינר, נחזיר מופע חדש של List Wheel Scroll View. ל-List Wheel Scroll View יש כמה פרמטרים. אחד זה כמובן ה-Children, שתכף ניגע בו. פרמטר נוסף הוא Item Extent. Item Extent קובע את הגובה של כל ילד שיוצג ב-List Wheel Scroll View. אז אנחנו נגדיר כאן לדוגמה 150. נקודה פסיק. ועכשיו כל מה שנשאר לעשות זה רק לספק את ה-Children ל-List Wheel Scroll View. יש לנו שתי דרכים לממש את זה ואני אדגים את שתיהם. אחד זה באמצעות פונקציה שתחזיר לנו List של Widget. אז נבנה פונקציה ונקרא לה GetChildren. הפונקציה הזאת תגדיר משתנה
שנקרא לו answer, שהוא יהיה בעצם רשימה ריקה, ועבור כל איבר ב-items, אנחנו ניצור widget מסוג movie, movie widget, ונוסיף אותו לרשימה שלנו, ובסוף נחזיר את הרשימה. נעשה את זה ככה, items.foreach, הפונקציה foreach מקבלת פונקציה אנונימית, שהפרמטר שלה הוא יהיה בעצם כל איבר ברשימה, אז נקרא לזה item, ועבור כל item אנחנו צריכים ליצור מופע חדש של movie widget, אז נגדיר כאן var new movie שווה ל-movie, ואנחנו זוכרים שכל movie widget מקבל בתוכו movie item, וזה בדיוק ה-item שעליו אנחנו רוצים. את אותו new movie נוסיף לרשימה answer.add new movie נקודה פסיק, ובסוף נחזיר את אותו answer. אני אחזור על זה. הגדרנו רשימה ריקה, ועבור כל ילד באייטם, שזה רשימת הסרטים שלנו, אנחנו משתמשים באותו אייטם, מייצרים באמצעותו מופע חדש של movie widget שהגדרנו בקובץ נפרד, דוחפים אותו לרשימה, ובסוף מחזירים את הרשימה. ועכשיו נחזור ל-list will scroll view שלנו, ובתור children, פשוט נפעיל את הפונקציה getChildren, ועכשיו יש לנו רשימה של widgetים, שכל widget הוא movie widget. בואו נריץ ונראה מה קורה. אז כן, שום דבר לא קורה, וזה בגלל שאנחנו בכלל לא מפעילים את הפונקציה movie list page. אז בואו נגיע למיין שלנו, במקום להחזיר